ביקורת לקוח סמוי כבר בתחילת הערב של החתונה של לירון ובן לאולמי קדם, שהשף שלהם מדהים, וכמובן הם נמצאים בקיבוץ בארות יצחק. עכשיו אני אראה לכם קצת מהדברים שיש פה. אלן, אני בדרך כלל אוכל רק את הדברים שבחוץ, בפנים כשיש את המנות העיקריות אני לא אוכל, אין לי מקום, ואני רוקד כדי להוריד את הקלוריות שאכלתי. זה הבר, זה הבר עם אלמות החן שיודעות לפנק חבל על הזמן, ובאמת אני מודה לכם. עוד פינת אוכל טעימה, זה כאן. אני אכלתי מכל הדברים, טעמתי מהכל, אז אפשר להתרשם, החנייה בחוץ הייתה חינם, ושם תהיה הקופה, והמשך יבוא, כמובן בריקודים לפחות.